אני אמרתי שלחמאס היו מטרות, והמטרות הברורות שלו, כפי שאנחנו יודעים, באו לידי ביטוי, ואגב אנחנו ידענו מקצת מזה, אבל קיבלנו לא מעט מודיעין אחר. והמודיעין האחר הזה אומר שהחמאס הכין את עצמו למבצע רב היקף. התוכנית האופרטיבית שהוא הכין אותה, הייתה מתקפה משולבת רבת זרועות. התקפה קודם כל אווירית, כלומר התקפה טילית עם אלפי טילים. זה הדבר ראשון, על ערי ישראל. במקביל, התקפה דרך הים באמצעות כוחות של פשיטות, קומנדו ימי, באוויר גם באמצעות מצנחי רכיפה, וביבשה, מתחת ליבשה, חדירה בעשרות, כך הם קיוו להקים, עשרות מנהרות שהם חפרו, חלקם חצו כבר לתוך שטחנו, באמצעות כוחות מיוחדים שהם ימנו להם, עם מעבר של כוחות עד סדר גודל של גדוד, דרך המקומות הללו על מנת לחטוף, להרוג, גם ביישובים, גם במוצבים, לקחת גם בחזרה לשטחנו. הם העריכו שהם יוכלו, אם הם יפתיעו אותנו, להוציא את הדבר הזה אל הפועל. זו הייתה התוכנית שלהם. ובכל רגע נתון הם היו יכולים להפעיל את התוכנית הזאת, ואנחנו לא שולטים, לצערי, בניגוד למה שחושבים, איננו שולטים בהחלטות של היריב. בכל היותר אנחנו יכולים להשפיע על יכולותיו לבצע את הכוונות הללו. ובמידה רבה זה מה שקרה גם. אנחנו שיבשנו את היכולות שלנו. איום המנהרות הוא לא ברמה של איום הגרעין או איום הטילים הסטטיסטיים והמדויקים או איום הסייבר שהולך ומתעצם. זה לא ברמה הזו. אני הגדרתי אותו ברמה הרביעית, עדיין הגדרתי אותו כאיום אסטרטגי, כי חשבתי שמתקפת פתע, כפי שהחמאס תכנן, שבה יחדרו ליישובים, יתפסו יישובים, ויכבשו אותם, פעם ראשונה מאז 48. אני חשבתי שבדבר הזה יש איום גדול מאוד. אבל גם היום, כשאני אומר לכם את זה, ואחרי שהשקענו למנוע את זה, עדיין אני אומר, הוא נופל בעוצמתו מהאיומים, שלושת האיומים האחרים שתיארתי כאן.